ובוקר טוב. אז לפני שאתם שואלים מה יש לי בשפתיים, זה יובש, תסתכלו. והיום יש לנו את ההשקה, ואני מתרגשת בטירוף. ואיך זה יכול להיות שיש לי יובש בדיוק בהשקה? אני לא מבינה את זה, אני באמת לא מבינה את זה. אז אנחנו פה, הגענו. אספנו את אמילי, והנה הבנות, הגענו למקום. יאללה, בואו נצא. מה? בואו נעשה קצת שהחדר בסוף. אוקיי, אז זה המקום? ככה להיכנס לנו. ניכנס עם קצת אדום. Beautiful people, top designer clothes, front row fashion shows. What you do and who'd you know inside the world of beautiful people. Champagne and rolled up nose, prenups and broken homes. איפה את רואה את עצמך עוד 10 שנים? בעזרת השם באמת לעבוד מעצמי ולעשות כל מה שאני יכולה, זה החלום שלי להופיע ולשיר ולרקוד על כל הבמות. תודה רבה לך. תודה רבה רבה. תודה באמת. מהממת. תודה. We are not beautiful. תסך נעים להכיר, דבר אליהם, זה קצת כמו להכיר.